ושוב שלום לכולם. משחק ליגה כדוריד נשים, מכבי ראשון מארחת את הרצליה. אחד המשחק. דקה ראשונה, 1-0, מכבי ראשון. ראשון. שתיים אחד. שוויון שתיים. (קרע)
3-2, מכבי, דקה שישית. שתיים מכבי, דקה שביעית. שלוש. שמינית. ארבע, הרצליה, דקה עשירית. Thank you.
שוויון 5. דקה 11. שש חמש, מכבי. דקה 13. שש ראשון, דקה 14. שוויון 7.
8-7 ראשון, דקה 16. שוויון שמונה, 8 מכבי. דקה 17. שוויון 9. תשע הרצליה, דקה 19. שוויון 10, דקה 20.
עד 10 ראשון, דקה 22. דקה 23. Yeah!
שוויון 12, דקה 26. שתים עשרה מכבי, דקה 27. שתי דקות, סיום מחצית ראשונה. Thank you.
14-12, ראשון. דקה 29.5. 30 שניות לסיום מחצית ראשונה. תוצאת מחצית, 14-12 לראשון. תחזרו אליי למחצית השנייה.